בוקר, נגיד בוקר טוב לבילויים, סלוצקי, אני יודע שאתה חיכית המון זמן לאירוח הזה. מה, בוא הנה. זה בא. בבקשה. הסלמתי איתך אפילו את היחסים כדי שהם יגיעו. ימי ונועם פה. יפה מאוד. שלום, שלום, בוקר טוב. היי. יש את השיר, שמעתי אותו, סליחה שאני לא זוכר את השמות בול, נסעתי, שמעתי את זה באחת התחנות המתחרות, לא נגיד את שמה, גלי צהל, ועם חיים אכט. בזמן האחרון. של שיר מקסים. כן. ואני, שאומרו לי חיים אכט, אז קודם כל אני מגביר. קודם כל אני מגביר. וזה פשוט שיר מעולה. ממש, ממש שיר מצוין, אבל זה לא אישי כאילו על חיים אכט. לא היה לכם, נכון? אין איזה משהו אישי על חיים אכט. גם לא על ברטול ברכט. ברטול ברכט דווקא כן. אני יודע, אבל אכט לא. זה סתם מתחרז לך. זה ימי כתב. אוקיי, ימי, זה סתם מתחרז לך? לא חשבתי על זה, באמת, אכט וברכט מתחזרים. מתחזרים יחד. שמע, לא יכול להגיד על זה על אכט כי הוא חבר, אבל... אבל על ברכט אתה יכול להחלט. על ברכט אפשר, כן. לא הכרתי את הכט, הכרתי כזה. יותר קל לי לדבר על הכט, אבל... אני רוצה לומר לכם שכירון לונדון התחברתי מאוד לגלות משוררים של ברטול ברכט. קראתם את גלות משוררים שלו? כן, כן. אחד הגדולים שלו. גם אהבתי את הסרט. יש סרט גם? כן, כן. באמת? וואי, זה טראומה. יש שם מכאן ברור לכל נזכוש על אלכוהול, יש שם שיר על אלכוהול שמאוד מאוד אהבתי של ברטולד ברכט. איך אתה זוכר משהו? מה, ברטולד ברכט? כל מה שאני זוכר זה את הציון מהמבחני בגרות. אתה יודע כמה בנות גרעין השכבתי עם ברטולד ברכט? מה, עם הספר? באת קראת על הברכט ופתחת הרגליים? נכון. לא, ברכט הוא השפעה גדולה, גם הכט. על הלהקה, אין ספק. הכט הוא, כמון, הוא רפורמטור של החברה, הוא מנסה לתקן את החברה הישראלית, ויש לו זקן. והוא עושה את זה בווליום גבוה לפעמים, נכון? כן. והוא גם כמוכם עובד עם הידיים. נכון, אנחנו עושים הרבה עם הידיים. כן, יפה מאוד. גם סלוצקי עושה הרבה עם הילדיים. שמע, אני... איך שהוא יצא מזה גם חמישה ילדים, שאת יודע איך. תאמין לי שטוב שהאלבום הזה לא יצא עכשיו, כי היו לי עוד חמישה עם האלבום הזה, עם הקצב שלו והאנרגיות. אני דווקא מאוד מאוד אוהב את האנרגיות ואת הפולק ואת הכלים. אגב, זה באמת אלבום זיונים. נכון. מותר להגיד זיונים ברדיו? כן, מותר להגיד. זיונים, זיונים. מה? לא שמעתי. זיונים? מותר להגיד? אז אני חושב שכשעשינו אותו... בעצם, הנשימות ששומעים. באופן מטאפורי. באופן מטאפורי. היו לנו כל מיני מחשבות בראש. יקירתי. חלק מהן זה שאנחנו צריכים פעם הראשונה להצליח לעשות אלבום זיונים טוב. ואני חושב שעמדנו בזה. זה סוג של סקס ובכי. זה נפלא, אתה יודע. זה פשוט נפלא. זה כמו אחרי נצח רבי, נניח. אתה יודע, כי זאת אורגזמה רגשית כפולה. כשאתה חושב על זה. אז אני חושב שהזדהנו מספיק. אני חושב, אחרי שחול וכישלון הגיע לנו גם קצת. בוא נפסיק זיין את השכל ונשמע איזה שיר פשוט. בוא נשמע משהו. עם מה אתם רוצים לפתוח? עם איזה שיר? ניפגש על החוף. שזה באמת שיר פיפס אמיתי, אבל. ממש, תקשיבו. יאללה, בואו ניתן. כשזה יקרה, ניפגש על החוף, ניפגש על החוף, כשיגיע הסוף, נאכל פירה, מדברים שנכתוב, נצטרך לסוף, כשיגיע הסוף, ולא יהיו יותר דברים. כמו דת או גזע, למשל, כל מי שלא הפך לזומבי הוא חבר שלך עכשיו, עכשיו קשה, אבל כל זה יחלוף, זה יקרה בקרוב, ניפגש על החוף. כי זה הכל דומה לאוף, כשזה הופך למבושל, אתה תראה, זה יקרה בקרוב, הם עובדים על זה טוב, ניפגש על החוף, ו...
יגיע הסוף, וואו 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 וואו, נצטרך לסוף. בואנה, סלוצקי, השתזפת. לא, נשרפתי. סלוצקי ודומינגז, בתוכניתם, תוכנית הבוקר של ישראל. 102 FM, רדיו תל אביב.